קהל נכבד, האירוע הזה אולי כמו עוד אירוע בשבילכם, אבל בשבילי, בשביל יוני, זה הרבה יותר מזה. אנחנו שמחים לארח היום את חגיגות בר המצווה של יונתן לבית ברדוגו. הבנתי את הפרשה לא נכונה. אנחנו מעלים את יוני לתורה. אתה לא יכול לעלות עם הפרשה לא נכונה. טופי, כיבוד קהל, דרשה, שלום על ישראל. שיטתך טופי יותר מעניין מתורתנו הקדושה. כל הולך בדיוק כמו שתכננו. יש פה סוסים שמחרבנים על כל המדרכה. של מי זה?